שלום, שמי הנרי קרוסטוביץ', והיום נדבר על פטור ממס שבח לדירת מגורים בעסקת קומבינציה. עסקת קומבינציה זו עסקה שאדם מוכר חלק מהמגרש שלו או מהמגרש שיש עליו דירת מגורים, והתמורה שהוא מקבל אינה כסף אלא בנייה של דירות על החלק שנותר שלו. כך למשל, אם לאדם יש מגרש שניתן להקים עליו 10 דירות והוא מוכר בעסקת קומבינציה 60% מהמגרש, התמורה שלו תהיה בנייה של 4 דירות על החלק שנותר לו במגרש. כאשר אדם מוכר נכס בעסקת קומבינציה, כמובן שמחשבים את מס השבח רק על החלק שהוא מכר, כלומר על אותם 60%, כמו בדוגמה הקודמת. אבל מה קורה אם על המגרש יש דירת מגורים, דירה יפה של 200-250 מטר, ששווה הרבה כסף, והוא רוצה לקבל פטור ממס שבח לדירה הזאת שיש לו? בכזה מקרה עומדות בפניו שתי צורות חישוב, והוא יכול לבחור באיזה צורה שהוא רוצה. צורה אחת זה לחייב במס את אותם 60% במגרש שהוא מכר, הבית מיועד להריסה, ולשלם מס שבח בגין אותם 60% מבלי לקבל פטור ממס שבח לדירת מגורים. האופציה השנייה שעומדת לרשותו היא לבקש ממנהל מס שבח שיעשה חישוב כאילו הוא מכר את כל המגרש בשלמותו, כאילו הוא מכר את כל המגרש בשלמותו, להתחייב במס על מחירה של 100%, אבל לקבל פטור מדירת מגורים על אותו חלק של שווי הדירה מתוך המחיר שהוא מכר, מתוך שווי המגרש בשלמותו. את הבחירה בין שתי צורות החישוב צריך לעשות בצורה מקצועית, כי לעתים מחירה עם פטור ממס שבח לדירת מגורים בעסקת קומבינציה, המס בה יותר גבוה מאשר באופציה הרגילה של חיוב 60% בלבד, ולעתים לא. עד כאן להיום, בהצלחה.